אבל מה יש בתוך העוגה? תותים ועוגה. תותים ועוגה? כן. ומה עוד? וקצפת. קצפת? כן. בשוקולד יש? כן. יופי, זה טעים? כן. אז את, למה את לא מביאה לי? כי זה בתנור. זה עוד בתנור? כן. מתי זה יהיה מוכן? מתי זה כבר יהיה מוכן? עכשיו זה מוכן? אז זה בטח חם. זה לא חם? תוסיפו. תוסיפו? כן. תודה רבה. תתאמי, את טעמת? כן. זה טעים? שאני אכלתי לך. תודה רבה. וואלה, זה נגמר. זה נגמר? כן. כל כך מהר? כן. אז זה בטח היה מאוד טעים. נכון. את תכיני עוד? תמי זה? בקיו. אבל זה נגמר. שאכלים זה אום אום אום. טוב, מימה. טוב. אום אום אום. אממם. לא פחה, חלים זה אממם. אממם. ותוך מימה. טוב.